הלו, בוא נדרג חיות. עכשיו עכבר או חולדה, לא יודע מה זה. אני עם גבריאל אוהב אותם, כאילו הוא לא אוהב אותם, הוא אוהב לאכול אותם, ומה שגבריאל אוהב אני שונא. מקום 10. מה זה? שור? אם הוא לא הורג אותי אין לי בעיה. מקום 7. טייגר. הוא מהמשפחה של גב, אז 11. ארנב הוא חמודות. וגם גבריאל שונא אותו, אז מקום 5. מה זה? דרקון? אבל כל פעם שאני חולם על דרקון אני חולם על חלום מפחיד. אז 12. נחש? אמא. טוב, גבריאל אוהב לאכול אותו. 9. סוס. אין לי בעיות, אבל ברש. כבשה. אני כבשה. אם אני אגדל קצת אני אהיה כבשה. למרות אני לא יכול לגדול. אז 4. קוף זה בעצם גלגול קודם של בני אדם, ואני אוהבת אמא כי היא בת אדם, אז מקום 3. תרנגולת, יש לה שכנים תרנגולת, ואני שונא אותה, היא מעירה אותי בקיש בבוקר, מקום 8, ואמא הייתי כלב, מקום לישון. חזיר במקום השני, זה לא קשר אבל. טוב, הייתי מחליף אותו בשול.